Acabou. Voilà. החבילה שלי. שיעים. אוי, טוב. זה פאוצ'ים שהזמנתי. עוד פאוץ. עוד פאוץ. זה בגד נוח. וזה כובע. כובע. עוד כובע לבן. וזה לאימא. הכלים של אימא, שיהיה לה יכול לשים את הסקוטש. וזהו. Let's check it out. Check it out. אני קצת רעבה, כי הייתי בצום ואכלתי ממש מעט, אז יש לי קצת רעידות. בואו נראה. ככה. זה יופי. זה צריך להחזיק. זהו. אחד זה כבר פלוג. אחד זה כבר. עכשיו כבר עוד. I'm hungry. עכשיו אני אוכל. ורוד. אבל יש לי כבר ורוד, אבל נראה לי איזה צבע אחר. שזה אותו צבע. לא יודעת. עם סקוטש. חשובים לי כי יש לי רגישות לשמש מאוד חזקה ואני חייבת כובע שיגן על הפרצוף שלי על הפנים היפות שלי. וואי, חום יפה. זה יופי, מהמם. ועוד אחד לבן, תאמינו או לא, מלא כובעים. מלא כובעים. כל אחד עלה איזה 20 שקל, אני חושבת. 20 שקל. ודרך אגב, אי אפשר לחבס אותם, הם נהרסים בכביסה. את הכל שטעה. אתם רואים, זה נסגר עם סקוטש. אחד לבן. יפה. טוב, קוראים, עברו בשלום. שגדה, שגדה. עכשיו בואו נדוד את זה. עכשיו הפאוצ'ים. בואו נראה את הפאוצ'ים היפים שלי. בואו נראה. למה אתה לא נפתח?
תפתח יפה. טוב, הפתיחה היא לא משהו. אני מקווה שהפאוץ' כן. נראה, גם בדקתי, תבדקו את האורך של הרצועה תמיד שאתם מזמינים. הוא קטן וחמוד. פשוט כזה. אוי, מתוק. נראה. וואו, איזה חמוד. יאו, מהמם. יפה. חמודוני. חמודוני, חמודוני. אין לו כיסים, שום דבר. אחד. טוב. אתה אחד. חמוד מאוד. נחמד. וקניתי עוד כאן לבן כזה. נראה. הפתיחה שלהם מוזרה. אני אחלה לזה נפתח יותר יפה. בסדר. אני אגזור. הוא מאוד פשוט, אבל הוא חמוד. להליכות בזה זה טוב לי. להליכות בעיר, נחמד מאוד. אני אראה לכם את הדוגמה, ברפרון. אתם רואים, לא צריכים קעקועים להשחית את הגוף. יש פרפרים במקומות אחרים. אולי. בואו נראה. הנה, זה נפתח כבר טוב. כבר שווה, זה ענק. וואו, אוי, הוא גדול. הוא גדול, וואלה. בואו נראה אם זה הולך פה. בואו נראה. בואו נראה. בואו שפיקו. בואו שפיקו. וואו, איזה מהמם. וואו, יפה. אהבתי. אהבתי. המריצות שהם קלים ונוחים, זה יופי. תראו איזה מוצר של אישיים, מדהימים. מדהימים. כמו גדלית בטן. יש לי קישורי ריקוד בטן שאפגיד לכם אם אתם מתעקשים, אם תתעקשו. אוקיי, זה מעולה. זה היה לי ממש טוב. הוא גם יותר קצר, יותר טוב. עכשיו יש לנו עוד אחד נוסף. יותר אני לא עושה קניות,
כל החלץ נפנייה האחרונה שלי. כזה מוצצון. בוא נראה. טוב, הוא נראה ככה, הוא יפה, אבל הצורה שלו מרובעת, אני פחות אוהבת, פחות אוהבת, זה יותר טוב, עיגול עם צורה של חיוך, זה קצת מרובע לי מדי, אוי, טוב, אבל זה מה יש, אבל הדוגמה שלו כאילו הוא מרבד יפה, נסתדר עם זה, אוי, לא משהו. אולי לבגד אחר זה יותר יתאים, זה פשוט כאילו בשביל הנצנצים האלה. זהו, זה הפאוצ'ים. ועוד פעם, תבדקו את אורך הרצועה בהתאם למותן שלכם שאתם מזמינים מאישיים. כי אחרת הרצועה תהיה לכם קטנה מדי אם אתם גדולים כמוני. אורייט, זה הפאוצ'ים. עד כה נחלנו הצלחה. טוב. עכשיו אני גם את זה הזמנתי, שזה מין בגד גוף כזה, בגד בית או רבה. תכף תראו איך זה עליי. מוכנים? Ready? טוב, המידה די טובה, כמובן שבבית אני עושה את זה בלי חבייה, שנייה, זה משהו קוף. ככה, ורואה גם את הפייז הזה, שלחתי עם השמלות שלי. וואלה.
חמוד. חמוד מאוד. ואפשר גם להקטין את זה ולהגדיל. סך הכל 100% הצלחה בהזמנה האחרונה של שיעין. הנה, תודה שהצטרפתם אליי למשלוח הזה. אוהבת אתכם מאוד ונתראה בסרטונים הבאים. תעשו מנוי, do subscribe. Thank you for watching and I'll see you in the next videos. A great day to all of you.